אתמול יום רביעי אור ערב אור חב זין צבת התקיים בירושלים כנס של פעילים של עוצמה לישראל בעיקרון פעילים מירושלים ומשביבותיה ביחד כמובן עם דוקטור מיכאל בן ארי ביחד עם ברוך מרזל עם איתמר בן גביר ושאר חברים. אנשים אמרו בגדול מה שהם חושבים, מה שהם חשבו על העבר, על הטעויות שקרו בעבר, ובעיקרון על מה שאנחנו צריכים לעשות בעתיד. שורה תחתונה מכל המפגש הראשון הזה בין פעילים של עוצמה לישראל אחרי הבחירות, שורה תחתונה היא הרצון החזק שיש בהרבה פעילים שאנחנו צריכים כן להמשיך את קיומנו כתנועה פוליטית, כתנועה אומנם שהיום לא נמצאת בכנסת, אבל תנועה שתביא לעם את האלטרנטיבה. את האלטרנטיבה שאנחנו מגדירים אותה קודם כל כתורת ישראל, מחשבת תורת ישראל. אותה אלטרנטיבה שנקראת ברבים כימין, אבל ימין אמיתי ולא ימין מזויף. אותה אלטרנטיבה שתביא לעם ישראל את אהבת עם ישראל, ארץ ישראל ותורת ישראל בשלימותה. ואנחנו נמשיך בעזרת השם ונהיה נוכחים בכל מה שקורה במציאות הישראלית, במציאות של עם ישראל היושב בציון, שכך שתנועתנו ומפלגתנו האקספרמנטלית כבר היום, בעזרת השם, יום אחד תחזור גם לכנסת. ומבחינתנו שיהיה ברור, הכנסת הוא לא המטרה העיקרית, הוא כלי, הוא כלי. כלי אומנם חשוב, כמו שאמר גם מיכאל בן ארי. ואם ירצה השם, נחזור גם בו. אבל בינתיים, השם עוצמה לישראל חייב להישמע בכל מקום בארץ ישראל ובמדינת ישראל. כך שאנשים ידעו מה האלטרנטיבה. בצורה הזאת נהיה גם מוכנים להיות הילדים האלו התמימים שכל הזמן כשאנחנו נראה את הימין המזויף עושה דברים לא לפי רוח האידיאולוגיה למען עם ישראל, ארץ ישראל ותורת ישראל, אנחנו נהיה שם ולצעוק, המלך הוא עירום. יש אנשים שאולי הם שמחים היום שרואים את עוצמה לישראל חוץ מהכנסת, וחושבים שהתפטרו ממנו. זה לא פשוט. אנחנו נהיה שם, ואנחנו נהיה נוכחים, והעם בשוף ישמע את האלטרנטיבה היחידה שיש היום במפה הפוליטית. בעזרת השם נעשה ונצליח.